אבל אתה לוקח בזמן עכשיו. טוב. ב-21 לחודש השלמה. הערב אני מבקש להקדיש את ההרצאה לזכרה של אריאלה פחימה, שנרצחה במושב נחושה לפני 11 שנה על ידי בני עוולש שערב לה בפתח ביתה בשובה הביתה. האזכרה שלה הייתה בדיוק לפני שבועיים, ומצאתי לנכון להזכיר אותה הערב, כאשר ההורים שלה פה נוכחים, אליס וחיים עטר, הם ההורים של אריאלה. משתתפים רבים כיבדו את זכרה בנוכחותם. מתוך הדברים אשר שמענו בהזכרה, למדנו שאריאלה חינכה את ילדיה לאהבת הארץ, אהבת התורה ואהבת העם. בתום לימודיה התיכוניים התגייסה לצה"ל לחיל האוויר, במסגרת שירותה יצאה לשנת לימודים בטכניון, ובתום שירות החובה המשיכה בשירות קבע. בשנת 1990 נישאה אריאלה ליואל, אותו הכירה, כשסיימה ללמוד בבית ברל. בשנת 1994 עברה המשפחה למושב נחושה, שם נולדו להם 3 ילדים. ביום שלישי ט' בטבת תשס"ה, 21 לדצמבר 2004, בשעות הצהריים, נרצחה אריאלה על ידי מחבל בן עוולה בעת ששבה לביתה. דברים רבים שלמדנו ממנה ילוו אותנו לנצח, רוחה ונשמתה יהיו צרורים בליבנו תמיד. חברות וחברים, בחודשים האחרונים מתקיימת מתקפת טרור ואלימות פלסטינית שהחלה במהלך חגי תשרי ועדיין נמשכת בחרוזה, גם בימים אלה. ואולם אנו חוזרים ומזכירים לעצמנו כי לא נשבר אל מול הקושי ולהמשיך. יכול נוכל אל מול האויב האכזר שרוצה להרוג ולרצוח את יקירנו. יהי רצון שבעזרת השם נזכה לימים טובים יותר ושקטים. יהי זכרם של הנרצחים ברוך לעד, והחלמה מהירה לכל הפצועים. עכשיו לכבודך. אנו מקדמים לברכה כבוד הרב דוקטור בני לאו. מאז שנת תשס"ט מזכה אותנו כבוד הרב בנוכחותו בבית המדרש עם רטל על שם ביתי טלי חתואל וארבע בנותיה, הילה, הדר, רוני ומירב, השם ייקום דמם. כבוד הרב, בית המדרש מהווה במה ללימוד קודש מתמשכים ומעמיקים. מאז הקמתו אנו מתעמקים בתכנים מגוונים כמו הגות, תלמוד תורה ומתרכזים בנושאים ומתרכזים בכל נושאים, לכל אחד מאיתנו. כל זה מתרחש מתוך שיתוף פעולה, כנות ופתיחות מצד המחלקה לתרבות תורנית בראשות מר שרון אלמליח ועמותת תורה ותפילה. השפה המשותפת והאווירה בבית המדרש נותנת ביטוי אמיתי למקומנו בתוך התרבות היהודית עתיקת היומין. בעקבות ההצלחה בחדוות הלימוד שחווינו וחווים ב8 השנים האחרונות. בשנת 2014, וכאן חשוב להזכיר, יזם כבוד הרב את המיזם 929. מטרתו של המיזם היא קריאה משותפת כלל ישראלית בתנ"ך. המיזם מלווה באתר אינטרנט שבו כותבים אנשים מתחומים שונים על הפרק הנלמד באותו יום. ברחבי הארץ הוקמו קבוצות לימוד על הפרק היומי, ומוסדות רבים לוקחים חלק בפרויקט. זכינו שגם באשקלון מתקיימת הרצאה בנושא בכל יום רביעי במתנ"ס נווה אילן על ידי דוקטור יואל שילה. משתתפים רבים זוכים לחוויית לימוד, כולל רעייתי סוזי שמשתתפת באופן קבוע. זה אני מסיים. יישר כוח לכבוד הרב. אני מתכבד להזמין את כבוד הרב לשאת את דברו. נושא ההרצאה, ארון הברית בירושלים, 45 דקות. תודה לרב אופיר.
אנחנו לא סופרים את השנים שלנו ביחד, אבל חברות מאוד גדולה. ביקשתי אני רוצה להיות שחקן החימום שלך היום. אז האמת היא שלפני שנה כמעט בדיוק עלינו לעולם בבית הנשיא עם הרעיון הזה, עם המסע הגדול הזה שנקרא 929 בנר חמישי של חנוכה, בתאריך שהכללי זה היה 21 לדצמבר. התחלנו את פרק א' בבראשית. שהרעיון הוא לייצר תנועה שהחברה הישראלית נפגשת לא במהדורות החדשות על משפטים ועל גושות ועל כל מיני כאלה, ולא בנפגשים רק בחדרים מוגנים ובהזכרות של אסונות, אלא נפגשים במרחב של חיים, נפגשים במציאות שיש לנו ירושה משותפת, ספר הספרים, ואנחנו נפגשים על הבסיס הזה בכל מקום ומקום, כל אחד מהמקום הפרטי שלו, מהסגנון שלו, מהאמונה שלו. לא עושים הורדות ידיים, לא עושים תקרא פרק תנ"ך ומחר תעשה שבת אצלי. כל אחד מחזיק את התנ"ך בביתו, פותח, קורא וחווה. עברה שנה, 150 קבוצות בארץ. באמת אני אומר פשוט ממטולה עד אילת. הייתי במטולה, הייתי באילת. בקבוצה פה וקבוצה פה. באילת יש 3 קבוצות. רק אומר לכם, כשבאתי בחנוכה הייתי אמרתי אני אפגש עם הקבוצות. הם באו ביחד. זה הקבוצה של יוצאי רוסיה, קבוצה של יוצאי מרוקו וקבוצה של הגרעין התורני. הם לומדים בנפרד, כל קבוצה לומד. לכבודים באו ביחד. אמרתי, כל אחד לומד לפי הנוחות שלו. זה בסדר גמור. כל אחד מוצא את השפה, את הניגון, את הטעם שלו בתוך התנ"ך. בתוך המסע הזה אנחנו נמצאים היום הזה ממש, שמואל ב' פרק ה'. היום דוד כבש את ירושלים. ומחר, הפרק של מחר זה כניסת ארון ברית השם לירושלים. אז זה לא יצא, זה כשדיברנו על נושא, פתחתי את התאריך, אמרתי, מה הפרק היום? אז זה לא קסמים. אפשר להגיד לך ככה, בט"ו בשבט אנחנו מתחילים ספר מלכים. בחודש שבט הבא, בעזרת השם, מתחילים תהילים. בכ"ג באדר ב' אנחנו מתחילים ישעיהו. הכל, ברוך השם, יום העצמאות 70 למדינת ישראל. מדינת ישראל מסיימת קריאה ראשונה של כל התנ"ך, 929 פרקים. אנחנו מדברים על מאות אלפים ישראלים שקוראים את התנ"ך. זו חוויה מסעירה. אני אתחיל לדבר, 45 דקות יעברו ביעף. אני רוצה אבל לבקש מכם רשות, בגלל שרשות מהרב אופיר, אני מבקש מהרב פה, אני פשוט אקרב אותו אליי, זה הכל. ככה, יותר טוב, נכון? אז ביקשתי רשות מהרב אופיר, אני מבקש רשות גם מכם. אני, במקום לדבר על עליית ארון ברית השם לירושלים, שהוא נושא ענק, נושא גדול, אני רוצה לחוות איתכם חוויה שבזכות לימוד הפרקים האלה חוויתי השנה. זה נדבק מאוד מאוד קרוב גם לפרשת השבוע, אבל זה בעיקר לוקח אותנו למקום שאולי זה הפתיחה שלך על המקום של הזעקה שלנו אל השם. אני אשאל שאלה שהיא אולי אפילו לא נימוסית. אם ילדה, לא קטן, לא תינוק, ילד גדול, ילד שכבר, כמו שאומר המשורר, הילד בן 30 ויש לו חום גבוה. ילד גדול, דופק בדלת שלכם, והדלת נעולה, והוא אומר, אמא, אבא, תפתחו בבקשה. פותחים או לא פותחים? שאלה, מה שנקרא שאלה הזויה. עכשיו, אם הילד עושה צרות סדרתי,
הילד עושה צרות סדרתי, צרה על צרה על צרה, מלבין את שערותינו במנות, הולכות וקדשות, וכל פעם אנחנו משתדלים ומשתדלים, וכל פעם הוא מבטיח ומועד ועוד פעם, ועושה לנו את כל הצרות שניתן בעולם. ופעם ועוד פעם ועוד פעם, והילד הזה דופק בדלת. אמא, אבא, תפתחו בבקשה. תראו קטע, כל האימהות אומרות פותחים, פותחים, אבל שותקים. איזה קטע. עכשיו אני רוצה, אני מקווה שאני אספיק ב-45 דקות, אבל אני רוצה שאת כל הדרשה הזאת, את כל הדרשה הזאת אני רוצה לבנות על פסוק אחד בפרשה שלנו. ויהי בימים הרבים האלה, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים. וככה מתחילה הגאולה. זועקים, שומע, פותח, ומתחילה גאולה. הזעקה הזאת תלווה אותנו גם בהגדה של פסח. אנחנו נזכיר לו את זה. נכון? ונזעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע את קולנו. אנחנו מדברים על הזעקה הזאת פעמים רבות בסיפור שאנחנו מספרים. הגענו לנקודה שיצאה מאיתנו זעקה. זעקה שיוצאת מלב שבור, לפי ההבנה שלנו כבני אדם, לא יכולה לפגוש דלת סגורה. אין מצב שאתה זועק והצד השני יישאר נעול מבוצר בתוך עמדתו. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. נכון? לכאורה לא יכול להיות. חוויתי השנה בזכות המסע הזה של התנ"ך, חוויתי חוויה של ללמוד את ספר שופטים. תשאלו את עצמכם, מתי פעם אחרונה קראתם את ספר שופטים פרק אחרי פרק? כיתה ד'. גם זה לא. כל פרק אחרי פרק. אשריך. אני לא זוכר מתי. אבל עכשיו, השנה, הגענו לספר שופטים, ופרק אחרי פרק פתאום אני רואה תמונה, ואני רוצה לשתף אתכם, ומשם להגיע אל הפרשה. אני אגיד את זה בעל פה, ורק קטע קטן אני אקרא מלפנים. תראו, אנחנו רגילים לחשוב על ספר שופטים בתור ריקוד של 5 צעדים. שזה הולך ככה. אנחנו חוטאים, אנחנו הילדים, אנחנו בניו של השם. אנחנו חוטאים, הקדוש ברוך הוא מצידו מגיב בכעס, שולח לנו מישהו שיקה בנו. זה יכול להיות עמון, ויכול להיות מואב, ויכול להיות חצור, ויכול, לא משנה מי. מישהו יבוא להכות בנו כדי שאנחנו נתעורר מההלם, מהשטויות שאנחנו עושים. ואז כתוצאה מהמכה שאנחנו מקבלים, אנחנו זועקים אל השם. הזעקה מגיעה תמיד בריקוד הזה, תמיד מגיעה בצעד השלישי. כלומר, צעד ראשון זה אנחנו שטויות, צעד שני זה הוא מכות, צעד שלישי זה אנחנו זעקות, צעד רביעי זה הוא שולח מושיע שיושיע את ישראל, והצעד החמישי זה שקט. ותשקוט הארץ 40 שנה, אצל אהוד בן גרה 80 שנה. הגשש אומר אפילו השבוע היינו מתמקדים, נכון? כאילו? אוקיי. זה 5 צעדים של ספר שופטים. האמת שזה מחזיק מעמד בספר רק פרק אחד. המהלך הזה, שהוא יחסית נשמע לא אופטימלי, אבל אפשר, כאילו אתה מבין.
אתה עושה שטויות, אתה חוטף, אתה זועק, אתה זוכה לתשובה, כלומר הדלת נפתחה, ועכשיו תמשיך הלאה. מי שלומד באופן מסודר את הספר פרק אחרי פרק אחרי פרק, רואה שהנוסחה הזאת, המהלך הזה של 5 צעדים, הוא מחזיק מעמד פרק ג' כשיש לך את אהוד בן גרה, שם זה ממש בנוי ככה, לפניו באופן עוד יותר ככה מדויק, עם שמגר בן ענת, אותו דבר, עתניאל בן כנז אולי, ככה זה נראה. אבל מיד אחר כך מגיע הפרק של, אחרי פרק ג' של הסיפור הגדול של אהוד בן גרה, מגיע הספר של דבורה. עכשיו צריך לומר שדבורה לא הייתה באמת שופטת במובן של ספר שופטים, היא הייתה נביאה, היא הייתה מנהיגה, היא ישבה תחת תומר ושפטה את ישראל. אבל כשאתה מדבר על ספר שופטים על מנהיגות, אתה מדבר על מישהו שמוביל את העם לתשועה. בעצם מי שהיה צריך להיות השופט של פרק ד' בספר שופטים, מי שציפו ממנו שיהיה השופט היה ברק. ברח. אומרים שהמעבר מפרק ג' לפרק ד' זה המעבר מאהוד לברק. אהוד היה שופט, הוא הדגל. אהוד הוא הדגל. ככה נראה שופט בישראל. מה קרה לברק? אומרת לו דבורה, הלא ציווך השם. אתם יודעים שבכל מקום בתנ"ך, כשמופיע המילה הלא, זה כאילו אנחנו אומרים בטלפון הלו, זה אותו דבר. זאת אומרת, לעורר את הבן אדם מתרדמה. הלו, יאללה, מה עובר עליך? זאת אומרת דבורה לברק. היא אומרת לו, מה עובר עליך? הלא ציווך השם, למה אתה לא זז? מה הוא עונה לה? אם תלכי מי אלך, אם לא תלכי מי לא אלך. מה היא אומרת? לא, אפס. נכון, אפס, כי לא תהיה תפארתך. כאילו איבדת את זה. ובאמת, עכשיו אני רוצה להעיר פה הערה נורא חשובה לדבר הזה, למה? בסוף אתה שואל, מי הושיע את ישראל אצל אהוד בן גרה? אתם תענו לי ריבונו של עולם. תשובה לא טובה. למה תשובה לא טובה? כי תמיד אתה יכול לשלוף את הקלף הזה, להגיד ריבונו של עולם. נכון, שואלים, תמיד אומרים את זקני צפת. שואלים מי שחרר את צפת במלחמת השחרור. אז אומרים היה בדרך הטבע והיה בדרך הנס. דרך הטבע אמרנו תהילים, בדרך הנס באו הפלמח. אז אתה שואל שאלה לא הוגנת, כשאתה אומר מי הושיע את ישראל בימי אהוד בן גרה? התשובה הנכונה, הקדוש ברוך הוא. אבל מתוך קריאת התנ"ך עצמו, אם אתה קורא את מילותיו של הפרק עצמו, אם אתה לומד כמו שצריך, בעיניים פשוטות, לא בהתחכמות, לא במניפולציה, סתם קורא תנ"ך, אתה רואה מול העיניים שמי שהושיע את ישראל היה אהוד בן גרה. הוא הושיע את ישראל בערנות, באחריות, במשימתיות, בשליחות, כמו שצריך. הוא הושיע את ישראל. הקדוש ברוך הוא נותן לו רוח, מעניק לו את הרוח שיעשה את המהלך הגדול. מה מתרחש אחר כך? כשברק מסרב לקחת אחריות, אם תלכי אלך, אם לא אלכי לא אלך, כל המהלך הרפוי הזה, מי שציפו ממנו להיות מנהיג, אז מה קורה בסוף? הקדוש ברוך הוא לא ישאיר זעקה תלויה באוויר. אם זעקה, נכון? הרי מה היה? חטאנו, שלח לנו את יבין מלך כנען, היכה בנו, רדה בנו, זעקנו, יאללה ברק, אתה לא זז? מה נשאר לעשות? ריבונו של עולם. אז אנחנו נקרא את שירת דבורה בפרק ה', ומה נלמד שם? מן השמיים נלחמו, הכוכבים עם סילותיהם נלחמו. זאת אומרת, ריבונו של עולם התערב בתוך המציאות עצמה, והוא הושיע את ישראל. ועכשיו אני שואל אתכם, אנשים יקרים,
המעבר מהסיפור של אהוד בן גרה לסיפור של השואה הגדולה במלחמת סיסרא. האם זאת התקדמות של עם ישראל או נסיגה? שאלה נורא קשה. בפרק ג' אהוד בן גרה עושה את התשועה בכוח של בשר ודם. בפרק ד' הקדוש ברוך הוא, הכוכבים ממסילותם, מן השמיים נלחמו. אז מה זה יותר גדול? איזו שאלה מפחידה. הוא תמיד מן השמיים. התשובה לא נכון. למה לא נכון? זה רחמנות. מזל טוב לתפקיד החדש. שאומרים לך מקום לא יעזור לך. רבי דוד, רבי שלמה זלמן אוירבך לימד אותנו, הוא לימד אותנו, הוא היה נכנס לעולמות, הוא ישר היה הולך, הוא אומר, אם אני יושב בסוף, אני שומע את כולם כל הזמן, ישר. בקיצור, אני רוצה שתעמדו על הנקודה הזאת כי היא נורא חשובה, היא חשובה להמשך. היינו במדבר תלויים בחסדיו של הקדוש ברוך הוא. אכלנו מן, בעירה של מרים, ענני כבוד, מטה של משה, הכל יד של נס. ברגע שנכנסנו לארץ ישראל, בשנייה שנכנסנו לארץ ישראל, הדבר הראשון שקרה לנו, בטל המן. אין יותר מן. לאמור מה? וזיעת אפיך תאכל לחם, לכו תעבוד. אין יותר משרדים שמחלקים. עכשיו תעבוד. אין יותר אוכלי מן בארץ ישראל. זה המהלך הגדול של הכניסה לארץ. ולכן גם למשל, כשאתה נלחם מלחמה של מדבר, כשהקדוש ברוך הוא עומד על סיפו של ים סוף, אומר הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. כשמשה רבנו בספר דברים אומר למלחמה, מה הוא יגיד להם? השם ילחם, אבל אתם לא תחרישון. המלחמה היא שלכם. כי השם הוא הנותן לך כוח לעשות חי. המלחמה צריכה להיות של בשר ודם. אתם צריכים לגדול, אתם צריכים לצאת לריבונות ולעצמאות ולקחת אחריות. אתם צריכים להיות תיקון עולם, אתם נושאי דבר השם בעולם. ולכן אהוד בן גרה הוא דגם, וברק הוא חולשה. כשיש חולשה, אז הקדוש ברוך הוא לא ישמיע, לא ישמע צעקה ריקה. אם זעקנו ואין מענה, אז הקדוש ברוך הוא יושיע את ישראל. אז פרק ד' בתפיסה הזאת זה מצד אחד תשועה גדולה, ומצד שני זאת נסיגה רוחנית אדירה. כי התרחנו את הקדוש ברוך הוא להתערב לנו בזמן שהוא ציפה שאנחנו ניקח את האחריות. אם אתם תעקבו אחרי המשך הספר, אתם תראו את גדעון בפרק ו', אותו סיפור. זועקים, ובמקום שהקדוש ברוך הוא ישלח מושיע, הוא שולח נביא לנזוף בישראל. יש מהלך שהנוסחה הזאת של אתם זועקים וזה לאט לאט, עד שמגיעים לפרק י', אני מדלג בקוצר הזמן. אני רוצה להקריא לכם שני פסוקים מפרק י', שהם ייתנו לנו אולי ככה את ההבנה. תשימו לב, אני כבר במהלך של אמצע ספר שופטים. אומר הנביא כך, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם. עכשיו תספרו כמה עבודה זרה אפשר לעשות בפסוק אחד. בסדר? ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם, ויעבדו את נקודותיים הבעלים ואת העשתרות ואת אלוהי ארם ואת אלוהי צידון ואת אלוהי מואב ואת אלוהי בני עמון ואת אלוהי פלישתים. עשרת בני עמון, כאילו ואת חרבון. כאילו יש לך 7 סוגים של עבודה זרה בפסוק אחד. אין לך שום פסוק בתנ"ך כזה, שהם כאילו הולכים בשוק ושואלים אפשר עוד משהו? יש עוד עבודה זרה, מעמיסים, תעמיס, הכל, מה אפשר עוד? ואז מסיים הפסוק ואומר, ויעזבו את השם ולא עבדונו. באמת, אין מקום בהגנה. כאילו, העמסת את כל העבודה זרה בעולם, יאללה, עזוב אותי מהשם. ככה זה נראה. עכשיו אתה אומר, אני לא מאמין.
מה עובר לך? הקדוש ברוך הוא, עכשיו, אמרנו ריקוד, נכון? אנחנו, התפקיד שלנו בריקוד זה לעזוב את השם, עשינו את זה בענק. הוא מצידו צריך להכות, הוא מכה בלי עין, הוא מכה. הוא מכה ותצר לישראל מאוד, הוא מכה כואב מאוד מאוד. ואז מה התפקיד שלנו? לצעוק, נכון? ויזעקו בני ישראל אל השם, לאמור חטאנו לך, עזבנו את אלוהינו ונעבוד את הבנים, סליחה, התבלבלנו. עכשיו מה התפקיד שלו? מה התפקיד שלו? להביא לנו מישהו, נכון? צעקנו, יש חוקים לריקוד. שימו לב. ויאמר השם לבני ישראל, הלא ממצרים תספרו, ממצרים ומהאמורי ומעמון ומפלישתים וצידונים ועמלק ומעון לחצו אתכם. 7 עמים, 7 סיבובים כבר רקדנו את הריקוד הזה. ותצעקו אליי, והושיע אתכם, ואתם עזבתם אותי, ותעבדו אלוהים אחרים, לכן לא אוסיף להושיע אתכם. שאלתי אתכם בהתחלה אם יכול להיות מצב שילד דופק ואבא אומר סליחה. אתם יודעים איך זה ממשיך? לכו זעקו אל האלוהים אשר, לכו לשכנים, עזבו אותי. 7 פעמים דפקתם בדלת, פתחתי, שיגעתם אותי, הבטחתם, לא עמדתם בהבטחה, הלכתם מדחי לדחי, ובסוף הגעתם לי עד לפה. הגיעו מים עד נפש. אומר הקדוש ברוך הוא, לכן לא אוסיף להושיע אתכם. אתה לא מאמין. הילד צועק בחוץ, ואבא אומר לא. אבא אומר לא. אמא מתגרדת בכיסא. עכשיו מה קורה? מה עושה הילד בשלב הזה? מה עושה הילד שנמצא בחוץ? הילד אמרתי בן 30, אל תחשבו הילד בן 15, בן 7. הילד גדול, הילד ברח לי ל1,000 מקומות. אני רוצה להגיד לכם עכשיו בכנות רבה, אין לנו את כל הזמן שבעולם, אבל זה שיעור שאני מקדיש ממש בכל הלב לחברים שלנו, משפחות שהילדים שלהם עכשיו יושבים במעצר. ההורים האלה זה חברים שלנו. והילדים ברחו להם. הילדים הפכו להיות חשודים ברצח מתועב. וההורים לא יודעים את נפשם. מי ילד לי את אלה? איך זה קרה לנו? והילדים האלה עשו להורים לפני המעצר הזה, הם עשו להם בית ספר. פעם ופעמיים ושלוש ושבע. וכל פעם ההורים אמרו טוב עוד פעם ועוד פעם. בסוף אומרים יאללה. שאלנו, באמת ככה בתוך החבורה של חברים, שאלנו, אנחנו לומדים הלכות בן צורר ומורה. יש איזה רגע שאבא ואמא שווים לדעתם, כך אומרת הגמרא בסנהדרין, באים אל זקני העיר ואומרים, קחו, אנחנו לא יכולים. בנינו זה איננו שומע בקולנו. עכשיו שוב, אני לא נעים לשאול פה את הקהל הגדול והקדוש הזה. מישהו מעלה על דעתו שהוא ייקח את הילד לרשויות? הוא אומר, די, זה נגמר לנו. איננו שומע, אנחנו לא מסוגלים. זה מקרה הכי קיצוני שאנחנו יכולים לדמיין. אין מקרים כאלה בעולם. חז"ל אמרו, בן צורר לא היה ולא נברא. זה רק לאיים, כאילו לא היה ולא נברא, בגלל הסקילה שהיו אמורים לסקול את הבן. אבל לא הגיעו לזה בכלל. לא הגיעו לזה. כי מעמידים כל מיני סייגים. נכון. ואני רוצה לומר, כשאתה מגיע לרגע הזה, כאן בפרק י' בספר שופטים, אתה מסתכל ואתה אומר, ריבונו של עולם שומע את הילדים שלו בצרה נוראה, שלוחצים אותה מכל עבר, ויזעקו אל השם, ויאמר לא אוסיף להושיע אתכם. מה עכשיו עושה הילד? מה הוא יכול לעשות? אתם יודעים מה עושים? ויוסיפו לזעוק. הוא אומר לנו, לכו זעקו ויאמרו בני ישראל אל השם, חטאנו, עשה אתה לנו ככל הטוב בעיניך,
הצילנו נא היום הזה. אבא, קח לנו את הרישיון, קח את המפתחות, תוריד את הקעקועים, תעשה מה שאתה רוצה, אבל תפתח את הדלת. היום הזה תציל אותנו. ויסירו את אלוהי הנכר מקרבם, ויעבדו את השם. אילו הם צועקים, אבא, אבא, זאת הייתה פעם אחרונה. עכשיו הוא יודע שזאת לא באמת פעם אחרונה, כי אם אני בפרק י' יש גם פרק י' א'. שילכו לבית סוהר. הדרמה הזאת מסתיימת ב4 מילים. אחרי שהם צועקים עוד פעם, אבא בכל זאת תפתח, 4 המילים האחרונות, ותקצר נפשו בעמל ישראל. אתה קראת ספר שופטים לפני שבוע. איזה מילים? ותקצר נפשו מעמל ישראל, במילים הכי פשוטות מה זה אומר? נמאס. זה נמאס. די, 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 לא יכול יותר. אתם יודעים איך אנחנו יודעים שזה הפירוש? כי בספר במדבר, ותקצר נפש העם בדרך. זה לשון, נופל על לשון. ותקצר נפשו מעמל ישראל. הרמב"ם מנסה להציל את הדבר ולהגיד ותקצר נפשו מעמל, הוא לא יכל לראות את העלבון של ישראל, אז הוא הציל אותו. זה פירוש סנגור של ישראל, אבל זה לא פשט. זה לא פשט. עמל זה כמו, אצלנו צריך לומר בפרשה, זה כבר פרשת וארא, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח, מעבודה קשה. זאת אומרת, אנחנו בכזה עלבון, אנחנו בכזה ריחוק. הוא אומר לו, ותקצר נפשו לעמל ישראל. מה אנחנו אומרים לאבא? כי לא יטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב, והוא רחום, יכפר עוון. תחשבו כמה פעמים אנחנו אומרים את המילים, והוא רחום, יכפר עוון, נכון? ולא ישחית. עכשיו תחשבו, מרוב שזה שגור על הפה שלנו, אנחנו בכלל לא שמים לב. והרבה להשיב אפו. מה פירוש והרבה להשיב אפו? 1000 פעם. אנחנו נעשה את כל השטויות. אבא, אנחנו מבטיחים לך, אנחנו נעשה את כל השטויות שבעולם, ואתה הרבה להשיב אפו, ולא יעיר כל חמתו. השם מושיע, המלך יעננו ביום גורנו. תראו, מרוב שזה שחוק בלשון, אנחנו לא שמים לב שזה מה שאנחנו אומרים לו. הוא אומר לנו, די, לא יכול, ותקצר נפשו, נכון, אתה יכול. אבא, אתה לא יודע למה אתה מסוגל. זה די מדהים, נכון? זה די מדהים. כל נביאי ישראל אומרים לאבא, אבא, אתה מסוגל. כל נביאי ישראל, אני לא הולך עכשיו לטייל על כל הנביאים, אבל אני רק אזכיר לכם, ככה 2 בשביל, אתם יודעים, מיעוט רבים 2. מי לא זוכר את הבן יקיר לי אפרים? ירמיהו הנביא. מה פירוש? אנחנו לפעמים לא שמים לב. הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, אם מדי דברי בו זכור אזכרנו. מה זה? גם אם אפרים הוא שעשועים במובן של רחוק ממני כל כך, זה לא ילד שאני משתעשע איתו, אלא ילד שעשועים, ילד שהתרחק ממני כל כך, מדי דברי בו זכור אזכרנו, על כן המו מעי לו, רחם הרחמנו. כשאבא מעלה את דמות הילד מול עיניו, רחם הרחמנו, על כן המו מעי לו. זה הורות, ככה נראית הורות. כשאתה חושב על ספר הושע, הושע מדבר על אפרים, יש לנו את זה לפעמים, אני אגיד לזה ממש בדקה. כשיעקב, זה מופיע ברש"י בפרשה שקראנו, כשיעקב רואה את בני יוסף, נכון, בהתחלה הוא מדבר עליהם בלי לראות אותם. הוא אומר, ועתה 2 בניך נולדים לך בזה, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. מדבר גבוה גבוה גבוה, הכל בסדר, הכל בסדר. אפרים מנשה, ראובן שמעון. ואז הוא נושא את עיניו, איש זקן, מרים את העיניים. מי אלה? עכשיו, זאת חוויה לראות את התמונה הזאת, שהוא פתאום עוזב את השמיים ויורד לארץ,
עכשיו, מה הוא ראה באמת? אתם יכולים לדמיין מה הוא ראה? את מה שהם עתידים אתם יודעים איך הם התלבשו? שני טינאג'רים מצרים. אנחנו יודעים בני כמה הם היו בערך, נכון? כי זה 17 שנה שיעקב היה במצרים. היה להם שני סבים. היה להם סבא אחד, כהן און, מצרי, אבא של אסנת, והיה להם עוד סבא, ביידיש אומרים נוח שלפר, בא מכנען, כי תועבת מצרים רועה צאן. עכשיו, אם יש לכם שני סבים, אחד הוא מהאלפיון העליון של מצרים, ואחד איזה מהגר מהשטייטל הכי עלוב בעולם. אתם הולכים לכיתה, והחבר'ה שואלים אתכם, מי סבא שלך? על איזה סבא אתה תספר? איפה אנחנו לומדים אפרים ומנשה? איפה אנחנו לומדים? בבית ספר של ילדי האצולה, נכון? איפה אנחנו גרים? אנחנו גרים במרחק של איזה 100 קילומטר מגושן, כי אנחנו צריכים להתרחק. אנחנו בכלל לא רואים את הסבא הזה, לא מספרים עליו, עזבו. גם מה שהיה בגושן נשאר בגושן. לא מתערבבים. לא מתערבבים. אני יכול לדמיין, זה קצת מוגזם אולי, יש דעה בחז"ל שמנשה שימש את יעקב. זו דעה בחז"ל. אבל אפשר לחשוב גם אחר. יש דעות הפוכות. שמנשה ואפרים מבטאים בשמות שלהם את ההתנתקות מבית אבא. מנשה, נשני. די, מה שהיה היה. אפרים, אני חי עם הפנים לעתיד. אני הולך אל העתיד העברות של מצרים. נכון? הפרני אלוהים בארץ המת. זה העתיד שלי. מנשה ואפרים זה השכחה והעתיד. אין שום קשר לכנען. ואז פתאום הם באים עם כל המותגים המצריים, כל המילה האחרונה. הם עומדים מול יעקב. מי אלה? אומר רש"י, מי אלה שברכתי קשורה אליהם? איך זה נדבק אליי בכלל הדבר הזה? מאיפה זה בא אליי? סבא מסתכל על נכדים שכל כך התרחקו, כל כך התרחקו. מי אלה? עונה לו יוסף, בניהם, אשר נתן אלוקים בזה. המילה זה אצל חז"ל היא נפלאה, כי זה 12. נכון, זה כמו אצל יוסף במחירה, כי שמעתי, אומרים, נסעו מזה. מזה, אומר רש"י, עקרו עצמם מן האחווה, מזה. זה הדבק. אומר יוסף לאבא, אבא, זה מה שיש. כל גלגול חיי, מאת השם הייתה זאת, נפלט בעינינו. אבל ככה נולדו אפרים ומנשה, נכדים לכהן מצרים. זה מה יש, אבא תברכם. אבא, מה אתה עושה? אתה מתחבר לזה או לא מתחבר? הדלת נפתחת, הדלת נסגרת. מה עונה יעקב? ככם נא אליי ואברכם. אומר בעל הטורים, יש עוד פעם אחת בתנ"ך שיש לא ככם אלא כחם. בוחן פתע עכשיו בתנ"ך. אני אגיד לך, זה מופיע בפרק ז' או ט', סליחה, בתרי עשר בהושע, שזה אומר בעזרת השם בחודש חשוון תשע"ח. בסדר? אז אנחנו קוראים את תרי עשר במסע הזה של 929. אומר בעל הטורים, הפעם האחרת שכתוב כמו ככם, כתוב כחם, זה על אפרים החוטא. אפרים החוטא, שאבא מתלבט האם לאסוף אותו לביתו או לגרש אותו מביתו. מה עושים עם הילד הסורר, עם הבן הסורר הזה? הוא זועק אליי, ככה כתוב פה. כתוב פה, נער ישראל, ממצרים קראתי לבני, לבעלים יזבחו, לפסילים יקטרו, ואנוכי תרגלתי לאפרים כחם על זרועותיו,
ולא ידעו כי רפאתים. בחבלי אדם המשכם, בעבותות אהבה, והיא להם כמרימי עול, ואת אליו אוכיל. מה למדנו מהושע? כחם זה לא כחם. כחם זה ציווי. נכון? יעקב מצווה את יוסף, כחם נא אליי ואברכם. מה זה כחם? זה לשון עבר. הוא אומר, אני תרגלתי לאפרים, אני למדתי מאבא יעקב. מה למדתי מאבא יעקב? שהוא כחם על זרועותיו, בחבלי אהבה המשכם. לא יעזור לך לטרוק את הדלת, אומר הנביא הושע. הנביא הושע, אתם יודעים, הוא הסנגור הכי גדול של ישראל. לא יעזור לך ריבונו של עולם לטרוק את הדלת. נמאס לך, ותקצר נפשו, לא הוסיף עוד להושיע. בוא אני אזכיר לך את אבא יעקב. אומר הנביא לריבונו של עולם, בחבלי אהבה, בחבלי אהבה, ואת אליו אוכלים. לאט, לא ממהרים. קודם כל תגיד, הדלת פתוחה. אני חוויתי את זה פעם אחת, אני מותר לי להגיד את זה בשמו. הרב ולדמן מקריית ארבע, הרב אליעזר ולדמן, אחד הילדים שלו למד איתי, עשה את הצרות שילד בגיל תיכון יודע לעשות. עכשיו הורה רגיל, פעם ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית ושביעית, פעם שביעית אומר, לא אוסיף להושיע אתכם. די, נגמר. ויהי היום, סיפור כהיום הזה, מותר לי לספר אותו. שתמש. אנחנו יושבים בפנימיה בירושלים. הבן איתי בחדר, אבל הוא נוכח לפקד, תמיד מיטה ריקה. הוא או במדבר יהודה או באיזה כיכר מסתובב. אבא מגיע, ראש ישיבה, מגיע לחפש את הבן שלו. הבן שלו לא נמצא. הוא אומר, טוב, תגידו לו שהייתי. הוא חיכה, הבין שאין מה לחפש, תגידו לו שהייתי. אנחנו מסתכלים, אנחנו שלושה כאלה, מסתכלים, יאללה, נגיד לו שהיית. הוא יוצא מהחדר, אחרי דקה הוא חוזר. תגידו לו בבקשה שיבוא מתי שהוא יכול לבוא הביתה. אוקיי, אנחנו ילדים, תחשבו, ילדים בתיכון. יוצא, חוזר עוד דקה. ואז הוא מסתכל עלינו, לא יכול לשכוח את זה. הוא אומר, מתי שהוא יבוא הדלת תהיה פתוחה. ואז הוא הלך. אני בוכה עכשיו. הילד הזה הסתובב בכל מיני מקומות. אבל כשהוא קצת גדל, הוא מצא את הדלת פתוחה בבית. ובחבלי אהבה, הוא היום דבוק לגמרי לבית. כבר עם הנכדים, וכבר מחתן את הילדים, והילדים דבוקים לבית של סבא וסבתא, בחבלי אהבה. כשהדלת פתוחה, הילד יכול למצוא את דרך הביתה. הורה זה הורה, זה הורה. לא נועלים דלת. גם כשנגמר לך, אנחנו אומרים לריבונו של עולם, אנחנו יודעים לחטוא, ואנחנו עושים את זה בגדול. כל פעם אנחנו מתעוררים חדשות לבקרים, רבה אמונתך. כל פעם צריך עוד אמונה שאנחנו בתהליך של גאולה כשאתה קורא את העיתון. ואנחנו עושים את זה, אנחנו חוטאים, ואנחנו אומרים ריבונו של עולם, כנראה שאנחנו נמשיך. אבל אתה אל תאבד את הסבלנות. תזכור שכשאנחנו זועקים אליך, אנחנו במצוקה. זה לא התפנקות. הזעקה דורשת תגובה. וכשאנחנו זועקים אבא, אל תגיד תקצר נפשי, אל תגיד לכו לשכנים, תגיד והוא רחום יכפר עוון. תודה רבה. רגע רבותיי, אנחנו עוד לא קמים בשעות שיעור אחד קצר. גד מנור מאז שהוא נכנס מבקש להודיע, ואני מודיע מה שהוא מודיע,
שב-21 בינואר נזכה לראות שוב בעזרת השם את הרב דוקטור בני לאו במתנ"ס נווה אילן. כולם מתבקשים להגיע, ובעזרת השם נזכה לראות אותו פה גם שנה הבאה. תודה רבה. שלום. ישר. אני מכבד להזמין את הרב דוקטור אופיר כהן. זה על חשבון הזמן שלו. מכבד להזמין את הרב דוקטור אופיר כהן. בבקשה. טוב. בדרך כלל אני מפסיק כשהרב הבא מגיע. עכשיו אני לא יודע מתי להפסיק. אנחנו נמצאים בפגישה הראשונה של משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא. ברוך הבא לרב נועם דוד, הרב של בית עובד. כפר הנביא. ולפי הקבלן של המקום. אנחנו גם נקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתה של אריאלה. משה היה רואה את צאן יתרו, כל רגע מהפסוקים. וירא המלאך אדוני אליו בלהבת האש. אז הוא רואה את הסנה, סור עיניו ויראה את המראה הגדול הזה. וירא אדוני כי שר לראות ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה ואומר משה משה ומנני. הוא אומר אל תקרא ולא, שן נעליך מעל רגליך. אני כל רגע בפסוקים, זה לא נמצא אצלכם. כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. ויאמר אנוכי אלוהי אביך אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב. ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוהים. המפגש הראשון בכלל של משה רבנו, עוד לפני שהוא מקבל עליו את השליחות, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, ומשה וירא, מסתיר את עצמו מלהביט אל האלוקים. על הפסוק הזה עומדים חכמים, תסתכלו עכשיו בדף, המקור הראשון ממסכת ברכות, כאשר בסוף הדרך משה יבקש לראות או לדעת את דרכי השם, ויאמר לא תוכל לראות את פניי, תנא משמי דרבי יהושע בן קורחה. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כשרציתי לא רצית, עכשיו שאתה רוצה איני רוצה. קצת נתחבר לסוף של הרב בן. מה זה? זה לא, זה ההורים, המורים. כשרציתי, אתה לא רצית, עכשיו אתה רוצה? אני לא רוצה. מה באמת זה סוג של, אם אז היה נכון כך, אז בסדר, ואם עכשיו נכון כך, אז בסדר, או הפוך. אבל מה זה תלוי כשרציתי לא רצית? עכשיו שאתה רוצה איני רוצה. והאם זה נכון היה באמת אז לרצות או אז לא לרצות? והאם זה נכון עכשיו, אחרי 40 שנה, כן לרצות או לא לרצות? פליגא דרבי שמואל בר נחמני, אומרת הגמרא, אמר רבי יונתן, דאמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מסחר 3 זכה ל3. אל תגיד שזה מצב לא נכון שמשה לא מביט, אלא הפוך, מסחר 3 זכה ל3. מסחר ויסתר משה פניו, זכה לקלסתר פנים. מסחר כי ירא, זכה לה ויראו מגשת אליו. מסחר מהביט, זכה לתמונת השם. כל פעולה שמשה עושה כאן בדרך השלילית, שלא עושה, אומר, הוא קיבל לזה שכר, כי סימן שמה? שהוא עשה נכון, שככה באמת היה מן הראוי. ככה דברי הגמרא, בעין יעקב הוא מביא הרבה פעמים, לפעמים גם את המדרש, שלא מופיע בגמרא, אבל מופיע
במדרש, ואני קורא בהמשך, תסתכלו מהפסקה השנייה של המדרש, נדלג רגע לפסקה הראשונה. ויסתר משה פניו, אמר אלוהי אבי עומד כאן ואיני מסתיר פניי. האם נשאל את כולנו ונגיד רגע, איך יכול להיות בפעם הראשונה שמשה רבנו זוכה להתגלות כזאת גדולה, לאור כזה שבכלל אנחנו לא יכולים להבין מה זה? אתה אומר על דברים רוחניים, עליונים, מלאך השם מתוך לבת אז מה, הוא לא יסתיר פניו? כאילו זה לא דבר זה לא דבר נורמלי, אנושי, טבעי. אתה לא מדבר על משה שכבר רגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים, ואז אלוהי אבי עומד כאן, איני מסתיר פניי. עכשיו תראו, קודם בגמרא דיברנו על שתי דעות, עוד פעם שהם הסתכלו על זה מהצד של הסוף, של לא תוכל לראות את פניי, ועכשיו המדרש כאן בספר שמות, הוא מדבר על שלוש דעות, שתיים שהן שלוש. רבי יהושע בן כורחה ורבי הושעיה. אחד מהם אומר, לא יפה עשה משה כשהסתיר פניו. שזה מקביל למה? לדעה הראשונה שאמרנו מקודם, של מה? תנא בשד רבי יהושע, כשרציתי לא רציתי. וממילא לא יפה עשה משה, שאילולא לא הסתיר פניו, גילה לו הקדוש ברוך הוא מה למעלה, מה למטה, מה שהיה ומה שעתיד להיות. זאת אומרת, אם משה, הסתרת פנים זה לא לראות, אנחנו מדברים עכשיו על איזה תמונה, מדברים עכשיו על התגלות, מדברים עכשיו על ידיעת השם, מדברים עכשיו על דרכי ההנהגה, על מה שלמעלה, מה שלמטה, מה שעתיד, דברים עליונים שהקדוש ברוך הוא לא מוסר לאף אחד. והוא אומר, אם היה משה לא מסתיר פניו, זאת אומרת מה? מבקש לדעת, מבקש לגעת, מבקש לראות, היה רואה. אבל לא רצית, אז לא. ובסוף כשביקש לראות, שנאמר, הראיני לה את כבודיך, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אני באתי להראות לך פנים, הסתרת פניך. עכשיו אני אומר לך, כי לא יראני האדם בחי. כשביקשתי, לא ביקשתי. זה עכשיו מה? זה דומה למה שאמרנו מקודם, נכון? אבל עם קצת שינוי. כי מקודם דיברנו על מה? כשרציתי לא רצית, כשביקשתי לא ביקשתי. אבל הרעיון הוא אחד, שמה? אתה עכשיו לא מקבל. אז זה עונש? תוצאה? למה תוצאה? אז לא היה נכון, עכשיו נכון. למה? מה הסברה, אני צריך להבין, של אותם חכמים שאומרים, רגע, היה ראוי למשה מה? לא רק לבקש, רציתי, כזה ברוך הוא נתן לך. ומשה אומר מה? לא, לא, אני לא. הדעה הבאה, אמר רבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי, אף על פי כן הראה לו. שזה מה? משה יפה שעשה או לא יפה שעשה? לא יפה. אבל אף על פי כן שאתה לא יפה, זאת אומרת לא כמו שהיה ראוי שתעשה, אבל הראה לו. בשכר, ויסתר משה פניו ודיבר השם משה פנים אל פנים. ובשכר כי ירא ויראו מגשת, בשכר מהביט, אז לא הבנתי. מה זה אף על פי כן הראה לו? אז זה יפה או לא יפה? בשכר, מה זה בשכר? זה כמו הדעה השנייה בגמרא שדברת איתנו על מה? שמשה עשה כהוגן, ובזכות זה הוא מקבל מה? שכר, בשכר 3 זכה ל3. הדעה השלישית, רבי הושעיה אמר, רבי הושעיה רבא אמר, יפה עשה משה שהסתיר את פניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני באתי להראות לך פנים וחלקת לי כבוד והסתרת פניך. חייך שאתה עתיד להיות אצלי בהר 40 יום ו40 לילה, לא לאכול ולא לשתות, ואתה עתיד ליהנות מזיו השכינה, שנאמר משה לא ידע כי קרמו פניו. אבל נדב אביהו פרעו ראשיהם וזנו עיניהם מזיו השכינה, שנאמר מלהצילי בני ישראל לא שלח ידו, והם לא קיבלו על מה שעשו. אז מה הולך כאן? למה? מה אנחנו היינו אומרים? איך יותר נכון? עם מה אנחנו יותר מרגישים שבאמת, הנה, הדעה השלישית אומרת, משה רבנו באמת לא מפגיעה חלילה בקדוש ברוך הוא, לא מחוסר כבוד, אלא הפוך, מתוך שהוא רוצה לחלוק כבוד, אז הוא מה? אז הוא מסתיר פניו, אני לא ראוי. ענווה,
יראה. ובזכות זה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה? בזכות זה אתה תקבל את השכר. מה המחלוקת בין החכמים? הרי הדעה הזאת היא האחרונה, לכאורה היא הכי מתקבלת על הדעת. היא הכי מובנת לנו בשכל. אבל מה הדעה הראשונה? איך יכול להיות בכלל שמה? למה הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו לגלות למשה את הכל? איפה? מה משה רבנו עשה לטובת העניין הזה? במה הוא ראוי? ובסוף שנת ה-40 שמשה יגיע כבר לאחרית ימיו, שהוא כבר מגיע למקום אחר, אז למה שם מה? למנוע ממנו, מה זה? עונש? אם זה היה ראוי אז, קל וחומר שראוי עכשיו, אחרי כל הדברים הגדולים שמשה רבנו הגיע עליהם. אז אם אנחנו רוצים, תסתכלו בדף השני, מסביר לנו אברבנאל את המחלוקת בין החכמים. נגיד רגע בעל פה ואחר כך נקרא כמה משפטים ונחזור למדרש הראשון. נשאל כל הורה, כל מחנך, איך הדרך החינוכית? האם האדם יכול לקבל מה שהוא יכול לקבל בגיל 5, מה שהוא יכול לקבל בגיל 10, מה שהוא יכול לקבל בגיל 15? האם זה אותם כלים? זה אותה אישיות? הרי המשנה אומרת לנו, יש לנו למקרא, למשנה, לתלמוד, יש זמנים, יש יכולת שכלית, יש כלי שיכול לקבל משהו. ניקח עכשיו בעולם המעשי, ניקח דבר שהוא עוד חלש, מה שיכול לקבל כלי מזכוכית, יכול לקבל כלי ממתכת, יכול לקבל כלי מאבן, כל כלי יש לו את היכולת קיבול שלו, יש לו את החוזק שלו. אדם, אם אני אתן לו דבר שהוא לא יכול להבין אותו, מה יקרה לו? במקרה הטוב, שמע ולא הבין כלום. במקרה הגרוע, הוא יתבלבל. במקרה היותר גרוע, הוא יצא מדעתו. הוא יצא ההפך. זאת אומרת, תחשבו עכשיו על אדם שלא ראוי לנבואה, ויקבל נבואה. לאן הוא יגיע? מה יצא ממנו? אדם שלא נמצא במדרגה שיכול לקבל, לא טוב לו שיקבל. אדם נמצא בשיעור שלא מתאים לו. אדם הולך ללמוד קבלה, הוא עוד לא יודע שולחן ערוך. אז מה יצא? לא יצא מזה שום דבר. יכול לצאת מזה בלבול נוראי, יכול לצאת מזה כלים שבורים, יכול לצאת מזה דברים מפסידים. אומר משה רבנו, אתה עכשיו הקדוש ברוך הוא בא להתגלות אליי, אני לא שם. אבל אחרי שמשה מגיע לאותן מדרגות שהוא מגיע, אז הוא כבר מבקש, הקדוש ברוך הוא, הרי נהנה כבודך. אז אנחנו יכולים להבין עכשיו יותר את הדעה הזאת. אבל למה מי שאומר שמשה רבנו מה? לא בסדר. שאני רציתי להראות לך, היית צריך לראות, ולמה בסוף הוא לא מקבל? זאת אומרת, אם אני אבין עכשיו את הדעה היטב של מי שאומר, יפה עשה משה רבנו. בהתחלה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא במקום, אני רק בכיתה א', אני רק מתחיל את הדרך, אני לא עכשיו יכול לקבל את הנבואה הכי גדולה. ובסוף הוא זוכה לשכר של התגלות, לשכר של להיות עם העליונים, 40 יום לא לאכול, תמונת השם יביט וכו' וכו'. אבל מי שאומר ההפך, בהתחלה היית צריך לקבל. אבל איך אני אקבל? אני לא ראוי, אני באמת לא יכול לקבל. ובסוף, שהוא יכול לקבל, אומר לו הקדוש ברוך הוא מה? לא, אני מונע ממך. מה קרה עכשיו? נצטרך להבין את הדעה הזאת. תסתכלו, באברבנאל נקרא אותו בדילוגים. וראוי שנבין, אני קורא בפסקה השנייה, במה היו חלוקים החכמים האלה? ומה הייתה כוונת כל אחד מהם? זאת אומרת שיש מחלוקת בין החכמים, זה לא פה עניין הלכתי, זה עניין רוחני. אז כל צד הוא בא להביע איזושהי עמדה רוחנית שאנחנו צריכים ללמוד ממנה, ונראה מה נוכל להפיק לזה. ואיך אמר רבי יהושע, לא יפה עשה משה שהסתיר פניו, בהיות שציווה לו יתברך, אל תקרב הלום. הרי הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תקרב הלום שאל נעליך, זאת אומרת שמה? זה תתרחק. והנראה בזה הוא כי המחלוקת בין שני השלמים האלה, תראו, זה יחס של אברבנאל לחכמים. אתה לא מבטל דעה, אתה אומר, טוב, זה לא דעה, זה... יש פה חכמים, יש פה שלמים. הנראה בזה,
כי המחלוקת בין שני השלמים האלה היה אם תצטרך לנבואה הכנה קודמת טבעית ולימודית או לא תצטרך בה כי אם רצון אלוקי בלבד. זאת אומרת, האם יכול להיות מצב שהקדוש ברוך הוא ינבא אדם שלא ראוי, אדם שאין לו הכנה, אדם שהכלים שלו לא נבנו לדבר הזה? זאת אומרת שאדם, לפי דעתו של רבי יהושע, משה רבנו באותה הסיטואציה, יכול לקבל נבואה ברצות השם גם כאשר הכלים לא מוכנים, גם כאשר הדעת לא נכונה, גם כאשר המדרגה הרוחנית עוד לא שם, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. ולמה? הרי בדרך כלל אנחנו יודעים שזה לא כך. אנחנו יודעים שאדם צריך להתקדם ממדרגה למדרגה. אומר הרמב"ם, כשהוא מדבר על עניין הנביא, אומר הרמב"ם, הנביא צריך שיהיה לו כל המעלות השכליות ורוב מעלות המידות. בעולם המידות אי אפשר להיות מושלם, רוב מעלות המידות, הוא מביא הוכחה לכך שהנה נביאים היה להם איזה פחיתות למדרגתם בענייני מידות מסוימים, אבל מעלות השכליות צריך את כולם. כך אומר הרמב"ם. ממילא זה נצרך לנבואה, וגם בשכל אנחנו יכולים להבין, הרי הנבואה היא המדרגה הכי גבוהה שאדם מישראל יכול להגיע אליה. אז מה, הוא יכול להיות סתם איזה אדם מן השוק שפתאום יקבל נבואה? ובכל זאת, ודאי שאם הקדוש ברוך הוא רוצה יכול הכל, אבל למה לעשות כך? מה הרעיון? אומר המלבים, תראו, אברבנאל, סליחה, וחשב רבי יהושע, אם זה שלא ציווה אל יתברך למשה שיסתיר פניו, כי אם שלא יקרב הלום, ושהייתה כוונת השם יתברך שמשה לא יבקש סיבות שכליות מסודרות אנושיות בדבר. זאת אומרת, שהוא אומר לו אל תקרב הלום, זאת אומרת אל תבקש להתקדם בצעדים האנושיים הרגילים. יש כאן עכשיו קפיצת מדרגה. הקדוש ברוך הוא לוקח אותך, משה רבנו, באותו מקום שאתה נמצא, ושם אותך במקום אחר. למה? כי לולא, אני קורא במודגש, היה מסתיר פניו, היה מגלה לו הקדוש ברוך הוא סודות נפלאות. למה? ולהיות זה בשעת הגאולה היה השם חפץ למען צדקו, לגלות למשה אמיתת הנמצאים כולם לכבוד ישראל, גם שלא היה מוכן לכך. זה לא דבר נורמלי, זה לא דבר טבעי, זה לא דבר שיקרה אחר כך במהלך ההיסטוריה. אבל משה רבנו עכשיו נמצא בצומת אחרת לגמרי. הקדוש ברוך הוא עכשיו הולך להביא גאולה לישראל, ולמעלתם של ישראל ולמעלת הגאולה משה רבנו עכשיו זקוק להיות במקום אחר. ולכן זה לא עניין פרטי שלך כמה התקדמת או לאן הגעת. הקדוש ברוך הוא רוצה לשים אותך במה? במקום אחר, ולכן לא יפה שתסתיר. זה לא עניין שלך. זה כמו שאחר כך משה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא אם ללכת לשליחות או לא. בסדר, משה שיא הענווה, ענב עם כל אדם, אבל אתה עכשיו הולך לעשות שליחות למען עם ישראל כולם. אז אם זה כך, אז למה בסוף הקדוש ברוך הוא לא נותן לו? הרי אם זה כך, לפי המהלך הזה, קל וחומר שבסוף היה צריך להיות לו. לא, אבל אחר כך יש משהו אחר. אמנם, אחרי מעשה העגל לא רצה הקדוש ברוך הוא לעשות למשה החסד. כי מה שהספיק אליו הכנתו האנושית, הוא מה שיסבול טבע אדם בשגם הוא בשר. וזהו אומרו, עכשיו שאתה רוצה, איני רוצה. נאמר, כי לא יראני האדם וחי. כלומר שהיה הדבר ההוא שביקש עליו תלוי ברצון אלוקי. זאת אומרת, לפני משה היה זקוק לקבל, או היה יכול לקבל, או היה הקדוש ברוך הוא חפץ שיקבל למעלתם של ישראל ולמעלת הגאולה, כדי להכיל אותם במקום אחר. אבל כשמשה מבקש אחר כך, אפילו שמעלתו של משה היא במעלה שמה? שיכול, אבל מעלתם של מי לא? של עם ישראל. זאת אומרת, נגזרת של מעלת הנבואה וההתגלות של הקדוש ברוך הוא למשה נגזרת ממה? ממצבם, ממעשיהם של ישראל. וחטא העגל מונע ועכשיו מכניס את הכל למדרגה אנושית וטבעית. זו דעתו של רבי יהושע בן כוכבא. אמנם רבי הושעיה שיבח מה שעשה משה, לפי שהיה דעתו שהנבואה תצטרך אל ההכנה קודמת והמתנבא, ושיקרה בהשגות השכליות, מפני היותה נתלות בחומר דבר, ידמה למה שיקרה בהשגות החושיות. כי כמו שהחוש יכריחו הוא האדם במשהו בלתי מתייחס אליו, אם אתה לוחץ על משהו, על כלי שהוא לא מסוגל לקבל, מה יקרה? הוא יישבר.
אם תיתן לו עכשיו ללמוד מה שהוא לא מסוגל ללמוד, הוא יקרוס. ולא די שלא ישיג מה שביקש, אבל גם מה שהיה בכוחו ראשונה להשיג, לא יוכל עוד להשיגו. ככה בהשכיל האדם מה שאין לו הכנה והקדמות להשיגו, תשתבש השגתו או חלילה. זאת אומרת, הדעה השנייה אומרת, משה רבנו הולך במסלול הרגיל, ובמסלול הרגיל באמת אי אפשר לקבל למה שאתה לא מוכן אליו, וממילא מה? משה עכשיו לא מוכן, ולכן אומר לו הקדוש ברוך הוא מה? יפה שהסתרת, אתה יודע את מקומך, אתה יודע את מעלתך, אתה יודע את האפשרויות שלך. אם זה כך, אז למה בסוף הוא מקבל או לא מקבל? לפי הדעה הזאת הוא מקבל. זה שמשה רבנו נמצא בהר 40 יום, זה שמשה רבנו קרן אור פניו, זה שמשה מקבל את כל המעלות שלו, זה בזכות שאז הוא ידע את מקומו. מילא שאתה הולך לפי ההשתלמות הזאת, עם מדרגה אחר מדרגה, אתה מגיע למקום הנכון. ואם אז הייתי מקבל, אז אחר כך לא הייתי יכול לקבל, כי לא היה לי כלים לקבל, כי הייתי לא נמצא במקום הנכון. זאת הדרך של ההתגלות, וזה הדרך בין שני החכמים. עכשיו תחזרו רגע למדרש. איך מתחיל המדרש? ויאמר אנוכי אלוהי אביך. אתם רואים? שמות רב. הדה עוד הכתיב פתי יאמין לכל דבר. מה? משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בסנה. והנה אנחנו עכשיו היינו כן ירא, כן טוב עשה, לא טוב עשה, פתי. מהו פתי? נער, שכן בערביה קוראים לנער פתיה. יש פה משפחת פתיה. נער, פתי. מה זה פתי? דבר אחר, אין פתי אלא לשון פיתוי. כמו דתמה וכי יפתה איש. אמר רבי יהושע הכהן ורבי נחמיה בשעה שנגלה הקדוש ברוך הוא על משה, טירון היה משה לנבואה. מה זה טירון? טירון. בוודאי טירון. הרי הוא אף פעם לא נגלה לו הקדוש ברוך הוא. אנחנו כל הזמן נמצאים בספר בראשית ורואים את אברהם מדבר בקדוש ברוך הוא ויעקב ויצחק וכל ההתגלויות ויוסף חולם. משה רבנו גדל בבית פרעה, יוצא משם, חוזר. פעם ראשונה שמשה, עכשיו רגע, איך אני יודע שמה? שזה לא דמיונות. איך אני יודע שזה נכון? אז אתה באמת יכול להיות רק מה? פתי, אולי רגע, אולי אני מאמין למשהו לא נכון. אולי אני עכשיו סתם נמצא במדבר ויש שמש ואני רואה איזה פוטו מורגנה ואני בכלל לא בכיוון. מה קורה כאן? ועוד בכלל, המעמד של הסנה, דיברנו שנים עברו, המעמד של הסנה, התופעה הזאת, איפה משה נמצא פה? אמר הקדוש ברוך הוא. אז רגע, אם הוא פתי, אז הוא נע. או שהוא, אני צריך לפתות אותו. אולי זה שתיהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אם נגנעה לי אליו בקול גדול, אני בבעתו. בקול נמוך, בוסו על הנבואה. מה עשה נגלה עליו בקולו של אביו? אמר משה, הנני, מה אבא מבקש? אתם יודעים אצל מי היה, אני בוא נקדם תנ"ך. אצל מי היה כך שנגלה בקולו של אביו, והוא חושב שאבא שלו מדבר איתו? מי? לא, בנבואה. שמואל, נכון? הוא נמצא בבית השם, הוא שומע, רגע, לא, מה? הוא חושב שאלי מדבר איתו. זאת אומרת, אתה לא יודע, פתאום נגלה אליך כל רגע. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני נגלה עליו בקול גדול, נבעט. אז הכלים לא יחזיקו מעמד. אם אני בקול נמוך, בוסר. איזה קול נכון? של ההורים. אבא. אמר הקדוש ברוך הוא, איני אביך, אלא אלוהי אביך. בפיתוי באתי אליך, כדי שלא תתייחד. יש עכשיו דרך עקיפה. הרי משה ירא מהביט, והוא לא יאמין, והוא לא יקבל את זה, והוא ממש, מה, אליי נגלה הקדוש ברוך הוא, יכול להיות את דבר? אז בא אליו הקדוש ברוך הוא בפתיה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב. שמח משה ואמר, האבא נמנה עם האבות,
ולא עוד, אלא שהוא גדול שנזכר תחילה. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אלוהי אביך ואלוהי אברהם, יצחק ויעקב. אז על מה משה שמח? על הזכות של אבא שלו. עוד פעם לא מייחס לעצמו, מידת הענווה של משה. אבל אם דיברנו עכשיו על הדרך להתגלות, או הדרך לכך שנבואה בפתאומיות, או הדרך לכך שמתי שהכלים לא יכולים להכיל, אז לא צריך לתת את הכל. אז זה לא עוזר שאני אבוא לבן אדם שנמצא במקום מסוים ואני אגיד לו כך וכך וכך, כל זה תעשה. אני חייב מה? בפתיה. אני חייב בפיתוי. אני חייב לבוא בקול כזה שמה? שמסוגל לשמוע. ומי הקול הזה שמסוגל לשמוע, שמסוגל להתחבר אליו, אני צריך לעבור לקול הבא ולקול הבא, ועד שיגיע משה למדרגתו ולמעלתו. אז הנה הקדוש ברוך הוא מעביר לנו דרך ההתגלות למשה רבנו סדרת חינוך, איך אנחנו צריכים להתקדם. כי איפה הפגישה הזאת מתרחשת? איפה היא מתרחשת? במדבר, נכון, אבל לא סתם במדבר. הר האלוקים חורב. באותה נקודה אנחנו עכשיו מתחילים את כיתה א'. אנחנו מתחילים עכשיו את המפגש הראשון שהילד מכיר את הוריו. ובאותה נקודה אנחנו נגיע לשם אחר כך כדי לקבל תורה. ובאותה נקודה יגיע לשם משה אחר כך כדי לעלות 40 יום ולהיות איש האלוקים. באותה נקודה שבה אתה מתחיל במקום הנכון, גם מבחינת המקבל, שיפה עשה משה, שירא מהביט, וגם מבחינת הקדוש ברוך הוא שיודע איזה כלי יכול לקבל. לדעה הייחודית שאומרת לא יפה עשה כי משה רבנו היה יכול לקבל באותו רגע, גם אומר לנו אברבנאל, זה לא הדרכה תמידית, זה לא דבר נורמלי שבשגרה, זה דבר נפלא, אלוקי, חד פעמי, כמו הגאולה, כמו ההתגלות, כמו מעלתם של ישראל שהייתה צריכה להיות באותה השעה. אבל אחר כך חזרנו למדרגה הרגילה שצריכה ללכת כמעה כמעה, כשיש התגלות פתאומית, אז זה כמו ברק, שיש לו אור גדול מאוד, הוא יכול לחשמל עולמות, אבל זה שנייה אחת ואחר כך אנחנו נשארים בחושך. ואנחנו רוצים אור של רבה והולכת, כמעה כמעה, הולך ומתגלה, גם ביכולת שלנו לקבל, גם ביכולת של הקדוש ברוך הוא להופיע עלינו, בעזרת השם שאנחנו נזכה לאותן התגלויות שבחיינו אנו ובמקומנו בארץ ישראל.